שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו ראובן שמעון לוי ויהודה יששכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גאָד בעער וואָיי אי קולנפש יצאי ירח יעקב 70 נפש ווען יוסף האָוע אין ישראלים וייָמוט יוסף בכהל חם וכל הדור החור, ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו ממאוד מאוד, ותימלא הארץ אותם, ויקום מלך חדש על מצרים. אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. הבה נדחק מעלו, פן ירבה. ve haya ki tikrena milhama ve nosav gamehu al sonenu ve nilcham banu ve ala min aretz ve yasimu alav sarei leman anoto besivlotam ואייבן, הרי מסכנות לפרעה, את פתאום ואת רמסס, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני بنایی اسرائیل و یووید و مصراییم ات بنایی اسرائیل بفرخ و ایمار رو ات هم با عبوده کشه به خمر و ولوینیم و بخل عبوده با سده את כל עבודתם, אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים, למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה, ושם השני תפועה. ויאמר בילדכן את העבריות ורעיתן על האובנים עם בן הוא והמיתן אותו ועם בת היא וחיה ותראה נעם ילדות את האלוהים ולא עשו קשר די בר אלן מלך מצרים ואת חיינה את הילדים ואיך מלך מצרים למילדוד ואומר להן מדוע עשיתן הדבר הזה? ואת חיינה את הילדים, ותאמרנה המילדות אל פרעה, כי לא חנשים המצריות העבריות כי חיות הנה, בטרם תבוא עליהם. המילדת וילדו, ויתב אלוהים לעם ילדות, וירב העם. ויעצמו מאוד, ויהי כי יראו המילדות את האלוהים, ויעש להם בתים, ויצב פרעה לכל עמו, לאמר כל הבן הילוד

ותלד בן, ותראה אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח אלו תיבת גומא. ותחמרה וחיימר ובזפת ותעשם בה את הילד ותעשם בסוף על שפת היהור ותעצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו? ותרד בת פרעה לרחוץ על היהור, ונערותיה הולכות על יד היהור. ותראה את התיבה בתוך הסוב, ותשלח את עמתה. ותיקחיה, ותפתח, ותראו את הילד, והנה נער בוכה, ותחמול עליו, והטוב אומר מילדי מי העברים זה. ותאמר אחותו אל בת פרעה האלך וקראתי לך אישה מינקת מן העבריות ותניק לך את הילד ותאמר לה בת פרעה לכי, ותלך העלמה, ותקרא את אם הילד, ותאמר לה בת פרעה. הניחי את הילד הזה, והניקיו לי. Vani charre no wat ikach haša ha jeed wat nike ho Va ikdal ha jeed wat wie euu levat par Vai hila leven. ותקרא שמו משה, ואת אומר כי מן המים משיתיהו. ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אל אחיו. וירא בסבלותם, וירא איש מצרי, מכה איש עברי מכואב, ויפנקו וכו, וירא כי אין איש, וייח את המצרי.

מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? על הורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר, וישמע פרעו את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר, ולכהן מדיין. שבע בנות, ותבונה ותדלנה, ותמלנה את הרהטים להשקות צאן אביהן, ויבואו הרועים, ויגר רשום, ויקום משה ויושיען, ויעשק את צונם. ותבונה אל ראואל אביהן, ויאמר מדוע מיהרתן בו היום. ותאמר נא איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, וישקט הצאן, ויאמר אל בנותיו, ואיו למה זה עזב ותן את האיש, כי קראנה לו. ויאכל לכם. ויואל משה לשבת את האיש, וייתן את ציפוריו איתו למשה. ותהל את בן, ויקרא את שמו גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ויהי, וימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויענכו בני ישראל מן העבודה. ויזעקו בטל על שבעתם אל האלוהים מן העבודה, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק, Vet Yakov Vayar ve Elohim et Bnei Yisrael ve Elohim Ve Möş'e את צאן יתרו אותנו כהן מן דיין וינהג את הצאן אחר המדבר ויבוא אל הר האלוהים חורבה וירע מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, ויער, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו קל, ויאמר משה, אסור ענה ואראה. את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא אדוני כי סר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני, ויאמר אל תקרב הלום, של מעליך, מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר אנוכי אלוהי אביך אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב ויסתר משה פניו כי ירא מהביט El ha Elohim Vayomer Adonai Raorayiti Et Oni Ami Asher B'mitzrayim Ve'tzakatam Shamarti Mipnei Nogesav Ki Yadarti Et Mach'ovav וארד להצילו מיד מצרים ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה אל ארץ זבת חלב ודבש אל מקום הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי ואתה הנה צעקת בני ישראל באה אליי וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים ובאה לוחצים אותם, ואתה לך, ואשלחך אל פרעה, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי? כי אלך אל פרעה, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים, ויאמר כי אהיה עמך, וזה לך האות. כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא. אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם, שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, ויאמר אלוהים אל משה, אהיה, אשר אהיה, ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה, שלחני עליכם, ויאמר, עוד אלוהים אל משה, כה תאמר. אל בני ישראל אדוני אלוהי אבותיכם אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב שלחני עליכם זה שמי לעולם וזה זכרי le dore dor. Lech ve asaf a et ziknei Yisrael ve amar et a alehem Adonai Elohei avoteichem nira elai Elohei אברהם, יצחק ויעקב, לאמור פקוד, פקדתי אתכם, ואת העשוי לכם במצרים, ואומר, העלתכם, מעוני מצרים, אל ארץ הכנעני,

ata ve zikne ye israel el melech mitzrayim va amartem elav adonai elohei haivrim nikra alenu ve ata דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה ושלחתי את ידי והכיתי את מצרים בכל נפלאותיי אשר אעשה בקרבו ואחרי כן ישלח אתכם ונתתי את חן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון לא תלכו רקם. ושאלה אישה משכנתה ומגרד ביתה כלי כסף וכלי זהב ושמלות

לא נראה אליך, אדוני. ויאמר אליו, אדוני, מה זה בידיך? ויאמר, מה תהא? ויאמר, השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה.

למען יאמינו, כי נראה אליך, אדוני אלוהי אבותם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב. ויאמר, אדוני אלוהו הוו נא ידך בחקך ויבא ידו בחיקו ויוציאה והנה ידו מצורעת כשלג ויאמר השב ידך אל חקך וישב ידו אל חיקו, ויוציאה מחיקו, והנה שבה כבשרו. והיה אם לא יאמינו לך, ולא ישמעו לכל האות הראשון, והאמינו לכל

ויאמר משה אל אדוני, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דבר לך אל עבדך, כי חבד פה וחבד לשון אנוכי. ויומר אלו ארוני אליו, מי שם פה. לאדם, או מי יסום אילם, או חרש, או פיקח, או עיוור, הלא אנוכי אדוני, ואתה הלך, ואנוכי אהיה עם פיך, והורתיך אשר תדבר, ויאמר בי אדוני שלח נא ביד תשלח, וייחר אף אדוני במשה, ויאמר הלוא אהרון אחיך הלוי ידעתי כי דבר ידבר הוא, וגם הנה הוא יוצא לקראתך, ורעך, ושמח בליבו ודיברת אליו, ושמת את הדברים בפיו. ואנוכי אהיה עם פיך ועם פיהו, ואוריתי אתכם, את אשר תעשון, ודיבר הוא לך אל העם, והיה הוא יהיה לך לפה. ואתה תהיה לו לאלוהים, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תאסבו את האותות. וילך משה וישוב אל יתר חותנו,

לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור, וישב. ארצה מצרים, ויקח משה את מטה האלוהים בידו, ויאמר אדוני אל משה, בלכתך לשוב מצרימה. כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעה, ואני אחזק את ליבו, ולא ישלח את העם, ואמרת אל פרעה, כה אמר אדוני, בני וחורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו. הנה אנוכי הורג את בנך בחורך. ויהי בדרך במלון, ויפגשהו אדוני, ויבקש המיתות. ותיקח ציפורה צור, ותכרות את עורלת בנם, ותגע לרגליו, ותאמר כי חתן דמים אתה לי, ויירף ממנו אז אמרה, חתן דמים למולות, ויאמר אדוני אל אהרון לך לקראת משה המדברה, וילך, ויפגשהו בהר האלוהים, וישקלו, ויגד משה לאהרון את כל דברי אדוני, אשר אשלחו, ואת כל האותות. אשר ציווהו, וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה. ויעש האותות לעיני העם, ויאמן העם, וישמעו. כי פקד אדוני את בני ישראל, וכי ראה את עוניים.

שלח את עמי ויחוגו לי במדבר ויאמר פרעה מי אדוני אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל לא אשלח, ויאמרו, אלוהי העברים, נקרא עלינו, נלחנה דרך שלושת ימים במדבר, ונזבחה לאדוני אלוהינו, פן יפגענו בדבר ובחרב בחרב. ויאמר עליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו, לכו לסבלותיכם. ויאמר פרעה, הן רבים עתה, עם הארץ, והשבעתם אותם מסבלותם. ויצב פרעה ביום ההוא את הנוגסים באם, ואת שוטריו לאמור לא תוסיפון. לתת תבן לעם, ללבון הלבנים, כי תמול שלשום הם ילכו, וקוששו להם תבן. ואת מתכונת הלבנים, אשר הם עושים תמול, שלשום, תשימו עליהם, לא תגרעו ממנו, כי נרפים הם, על כן הם צועקים לאמור, נלכה נזבחה לאלוהינו. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה ואל ישעו בדברי שקר ויצאו נוגסי העם ושוטריו ויאמרו אל העם לאמור

כאשר ביות התבן ויוכו שוטרי בני ישראל אשר שמו עליהם נוגזי פרעה לאמר מדוע לא חיליתם חוקכם ללבון, כי תמול, שלשום, גם תמול, גם היום. ויבואו שוטרי בני ישראל, ויצעקו אל פרעה לאמור, למה תעשה? לעבדיך תבן, אין ניתן לעבדיך ולבנים אומרים לנו עשו והנה עבדיך מוקים

לא יינתן לכם, ותוכן לבנים, תיתנו ואירו. שוטרי בני ישראל, אותם ברל אימור, לא תגרעו מלבניכם דבר יום ביומו. ויפגעו את משה ואת אהרון, ניצבים לקראתם, בצאתם מאת פרעה. ויאמרו עליהם, ירא אדוני עליכם, וישפוט אשר. הבאשתם את ריחנו בעיני פרעו ובעיני עבדיו לתת חרב בידם להורגנו. וישוב משה אל אדוני ויאמר אדוני למה הראותה? למה זה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצלל לא הצלת את עמך. ויאמר אדוני אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה יש עליכם, וביד חזקה יגרשם Me, ah, so.